אני הייתי בבוסמת, למדתי בחיפה, למדתי מתמטיקה והיה משמעת. אז היא אומרת לי, אתה אנכרוניסט, יכול להיות שצודקת. אוקיי, באתי לדבר על ההייטק, ובעצם מה שהפרספקטיבה שאני רוצה לתת לכם בנושא של עגל הזהב, אני חזרתי לארץ לפני 4 חודשים, הייתי בארצות במשך 10 שנים, והייתה לי את ההזדמנות להיות בחזית טכנולוגית של חברה רב-לאומית, ולראות את התחרות, לראות איפה מדינת ישראל נמצאת בתחרות העולמית, איפה הייחודיות שלנו, אבל איפה הסיכון שלנו, והסיכון הוא מאוד מאוד לא קטן, הוא ודאי מדיר שינה מהרבה אנשים. האתגר שעומד בפנינו הוא הרבה יותר גדול מה שהאתגר שהיה לפני 15 שנה, ואני אגיע לזה עוד מעט שתדבר על ה-word is flat. אנחנו היינו אומת סטארט-אפ שבעולם לא היה סטארט-אפים. היום בעולם יש המון סטארט-אפים, ואני אגיע לזה. כלומר, אני לא מרים ידיים, אבל שכל אחד מנפנף עליי עם אומת הסטארט-אפ, אני אומר, כן, אני גאה בזה, זה מקסים, אבל אנחנו קוצרים היום, והשאלה הגדולה היא מה אנחנו עושים. סינונים לטלפון, אתה אמרת נוקיה, אנשים הביאו טלפון. ב-2010 היא מנסה להתמודד עם הרבה מאוד תחרות בעולם, ובחלק מהדברים, במיוחד בסמארטפון, היא צריכה לסגור פער, כי בעצם אנשים עברו אותה, 2008-2010. אפל, כולם מכירים את הסיפור המדהים של האייפון. תסתכלו על האייפון, זה הרם שאתם רואים אותו למטה, באורנג'. אם אתם מסתכלים על האייפד, אתם רואים שהרם שלו הרבה יותר גדול, ובעצם סנכרנתי את כל ההאצה הזו לעומת יום ההשקה. כלומר, שהשוואה אחד לשני. ואחרון, אבל בעצם הדבר שאותי מפחיד זה דבר אחד, רבותיי, ובגלל זה לי יש פצצת זמן מתקתקת וגם לכם צריכות. קצב הזמן, לוחות הזמן שדברים קורים זה 0. פעם כשהיית עושה שגיאה, לוקח 5 שנים עד שהיית נופל ו8 שנים עד שהיית מתאושש. מה שלקח 5 שנים לוקח 3 שנים, מה שלוקח 3 שנים לוקח 2, מה שלוקח 2 לוקח 3 חודשים. אין לנו זמן לשום דבר. ולכן כשדיברתי עם המנהל של עירוני ג' יצאתי שם, ושאלתי אותו, כל זמן, כמה זמן אתם בוחנים את עצמכם? סליחה שאני מדבר על בחינה. הוא אומר לי, כל 2 שנתיים. אז אמרתי לי, רק רגע, אז אם אתם עושים שגיאה אדירה, אז לוקח לכם 2 לגבות אותה, ועוד 2 עד שאתם מתקדים, 4 שנים יהיה לנו משהו לא טוב באוטפוט, איך אפשר לחיות עם זה? 4 שנים זה עולם ומלואו. כלומר, השעון המתקתק הזה, זה אחד הדברים שאני רוצה כן להעביר לכם, וזה אחד הדברים שמטרידים אותי, אין זמן לשגיאות, ואם עושים שגיאות ואנחנו נעשה שגיאות, צריכים לאתר אותם מהר ולתקן אותם מהר כעולם לא עוד ואלפי סינים. לא לצחוק מהם, לא להתייחס אליהם בשאננות, הם תחרותיים מאוד, ואם הם לא היו תחרותיים מאוד לפני 10 שנים, עכשיו כשהגבולות יפתחו והמדינות האלה הרבה יותר תחרותיות והרבה מאוד מהנדסים חוזרים מארצות הברית לארץ מוצאם, הם מאוד תחרותיים. ורבותיי, לפני 15 שנה סטארט-אפ היה שם והמצאה ישראלית. היום סטארט-אפים יש בכל מקום. יש בהודו ויש בסין, וסטארט-אפים טובים. ומה לעשות, יונה? אחד הדברים שמאפיינים את העבודה שלנו ב-Word Flat, it's a multi-people project, אף אחד כבר לא יכול לעשות פרויקט לבד, זה 200 איש, it's not to the same geography, אני חייב לעבוד על גיאוגרפיות שונות, אני חייב לעבוד בטיימזון שונה, ולכן השעה של 8 עד 5 היא קשה. אבל אנחנו בהזדמנות נדבר, אפשר לקחת את המחשב ולאפשר יום עבודה גמיש, ולתת להורים להיות עם הילדים, ולאפשר להם בצורה גמישה להשתמש במחשב, כשהילדים ישנים או כשלא צריכים את העזרה שלהם. אבל אין מה לעשות, רבותיי, ה-World Flat, הפרויקט שלך יתבצע יחד עם הודו ויחד עם ארצות הברית ויחד עם סין. וזה עובדת חיים, אלא אם כן אנחנו אומרים, אנחנו רוצים לשחק במשחק הזה. וזה לגיטימי, אבל לא רוצה לחשוב מה יקרה אז. ודאי לא יהיה תקציב במערכת החינוך, לא יהיה תקציב שלנו יצירתיים. הם חושבים out of the box. למה? כי חסרה להם משמעת. עכשיו, אני לא מדבר על המשמעת הפראית, אבל הילדים שלנו לא ממושמעים, עזבו את הבתי ספר. תסתכלו על הילדים שאתם מגדלים אותם. אתה הולך בארצות הברית בסופרמרקט, האמא הולכת, הילד בן 3 הולך אחריה. אתה בא לישראל, הילד בן 3 הולך הורס את כל המדפים, והאמא רץ אחריו. איפה בית ספר? הוא לא הגיע לבית ספר, אפילו לא הגיע לגנון. לא דבר, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות בהייטק, אתם מקבלים תוצאות לא. עצם העובדה שאני בא בארצות הברית, הוא אומר, he's the manager, הם אומרים, yes boss, בישראל אתה אומר, הוא המנהל, למה הוא המנהל שלי ולא אני שלו? לא, זה לא מצחיק, זה מה שקורה. אבל הצורה הזו, שמגיל 4, מגיל 3, אנחנו מחנכים את הילדים לעשות צ'אלנג'ינג על הכל, אם אתה לוקח ואתה מפתח את זה בכיוון הנכון, גם בבתי הספר. בוא נשתמש בזה בג'יו-ג'יצו, בוא לא ננסה לעצור את חלק המכות. חלק המכות ודאי צריך לעצור אותה, כי הן רעות. אבל חלק מהמכות שמישהו נותן, בוא נשתמש לשוק ולהוביל את זה. אם אתם שואלים, אם בסטארט-אפ אנשים עושים צ'אלנג'ינג, למה אתה מנהל אותי ולא אני אותך, ודאי שאינטר זה סטארט-אפ. אוקיי, technology brings family closer together. יונה, אני אתן לך את זה. תוכל להשתמש בשקף הזה. וזו עובדה, אני הייתי עכשיו בארצות הברית, בזכות... שאלו רק צינים. חשבתי שאתה אומר ששאלו רק צעירים.
וזה נכון, דרך אגב, רבותיי, יש הבדל עצום בין הגילאים, איך אתה מתייחס לטכנולוגיות. אני מודה שאני לא מבין, אבל בגלל זה אני תמיד שוחר הרבה מאוד אנשים צעירים כדי להקשיב למה שהם אומרים, וחלק מהמקרים אני עושה את זה בלי להבין. כמו התופעות של פייסבוק וכו', זה תופעות סוציאליות, זה לא טכנולוגיה, זה מהפכה סוציאלית שצריכים להבין אותה, אני לא אכנס לזה. אבל אני עכשיו הייתי בארצות הברית, יכול לדבר עם אשתי ועם הילדים ולהחליט מיילים, אני הרבה יותר קרוב מאשר כשהייתי ברילוקיישן לפני 30 שנה והשתמשנו במכתב. 66% מהאנשים אומרים שהם מקבלים את הניוז שלהם, והכי מעניין, וזה תומך מה שאתה אמרת, 74% אומרים go online for no special reason. זה מה שכל האנשים עם האייפון עושים כאן. אין לזה קשר לעבודה ואין לזה קשר לאימייל. הם פשוט addicted. זה נכנס לנו, יש משהו חדש, אבל אנחנו רוצים לראות מה קורה עם זה. עוד שקט אחד רק, כשאני מסתכל על מה שקורה עם כל הנושא של הסושיאל נטוורקינג ואיך שאנחנו חיים, רבותיי, אם אני מסתכל על פייסבוק, למעלה מ-500 מיליון shares ביום. אם אני מסתכל על טנסנט, שזה רק סין, 330 מיליון תמונות, שמים אותם כל יום. אם מסתכל על טוויטר, 230 מיליון טוויטס. אם אני מסתכל על יוטיוב, וזה אני נדהמתי, 100 מיליון שעות צפייה ביוטיוב ביום, על ידי אנשים. למה אני אוהב את זה? כל הדברים האלה צריכים טכנולוגיה, צריכים בנדווידט, צריכים שרתים, צריכים דברים, ואני לא... צריכים צ'יפים ללא שום ספק, וכמה שאתה תקנה זה גם יהיה לי יותר טוב, אבל זה לא שייך. צריכים צ'יפים, אבל אני אומר, כשאני מסתכל ברמה של מדינת ישראל, בעצם כמות האינוביישן וכמות הדברים שצריכים בעצם גדלה בצורה אקספוננציאלית. ואם אנחנו נדע איך לרכב על הגל האקספוננציאלי, אני חושב שיש לנו הזדמנות נהדר. מיליארד טרנזיסטורים. זה מקום שאני צריך להפסיק את זה להגיד, וואו, כי זה פשוט מדהים. אם תיקחו שערה בראש שלכם ותחתכו אותה, על השערה נוכל למקם 3,500 טרנזיסטורים. עכשיו, זה לא החלק המפחיד. החלק המדהים שלרוב האנשים בממוצע פה יש בין 80 ל-100 מיליון נוירונים בראש. וזה אומר שתוך 10 שנים אנחנו יכולים לעשות צ'יפים שיש להם יותר טרנזיסטורים משלכם יש נוירונים בראש. מה זה אומר? אני לא יודע, אבל הסימביוזה בין אדם ומחשב תהיה שונה לגמרי. במבחנים של פיזה, בגלל זה הסתכלתי, כי כאן פינלנד בכלל לא מופיע, אני מניח שפינלנד לא מופיע כיוון שאתם לא משתתפים בזה ואתם משתתפים באחר, ואתם במקום מכובד, עכשיו אתם במקום שלישי. את רואה, זה היתרון של אינטרנט, אני בדקתי את הכל בזמן שדיברת. אבל כשאתם מסתכלים איפה ישראל נמצאת, אם אתם מסתכלים מתמטיקה מדעית, ישראל נמצאת אחרי מדינות כמו, באחוזים, אוסטרליה, ארמניה, צ'כיה, טורקיה, סרביה, מלטה. איזה סיבה בעולם שאנחנו נהיה מאחורי המדינות האלה? עכשיו, כדי לעשות את זה הרבה יותר מחריד, אם נסתכל על התלמידים המצטיינים, אנחנו נמצאים באיזשהו מקום באמצע, ודרך אגב זה כבר די הרבה שנים. ואני ישבתי שם, ואיך יכול להיות שאנחנו די הרבה שנים באותו מקום באמצע, ואנחנו היינו כל כך טובים. והתשובה מאוד מפחידה אותי, אני קראתי מאמר של אלישע ינאי, אני לא יכול להגיד פורטיפיקיישן אם זה נכון, אבל זה החריד אותי. הוא אומר, אנחנו קיבלנו אינפוזיה מעלייה רוסית, נגמר. המשכנתה הזו איננה, עכשיו צריכים לעבוד על עצמנו. אם הוא צודק, רבותיי, אנחנו בבעיה, כי לא יהיה מספיק אנשים אפילו להזין את תעשיית ההייטק ואת כל התעשיות החשובות האלה. אני לא בדקתי את זה מספרית, אבל אי אפשר להתעלם מהעניין שום דבר אחר. הם די דומים לנו. אז אנחנו אפילו לא יכולים להתגאות באחוזים שאנחנו באמצע, כי אם רוצים להכפיל את זה במספר האבסולוטי, ורבותיי, כשמתחרים עם הודו ועם סין וכולם, וכל שם דבר מוכפל במאות מיליונים, אחוזים זה כבר לא מספיק. אנחנו צריכים להסתכל על האחוזים והמספר האבסולוטי, ולכן המקום שלנו צריך להיות בעשירייה הפותחת. לדעתי היום, מתוך 40 וכמה, אנחנו ב-23 או משהו כזה. עכשיו, Truth in Advertisement, יש מטרה של משרד החינוך, שזה אומר 5 יחידות מתמטיקה, 5 יחידות פיזיקה כימיה, ויש מטרה לאומית של משרד החינוך, תוך 3 שנים להגדיל את המספר ל-14%, ואנחנו לפחות מבחינת תעשיות ההייטק עובדים, ואנחנו קומיטד לעזור בכל צורה אפשרית כדי להגיע לשם. לדעתי המספר הוא מספר מאוד מאתגר, אבל אם נוכל להגיע ל-14% ולהכפיל את המספר תוך 3 שנים, אני חושב ששום דבר לא יוכל לעצור אותנו. עוד 14. כן, יש, אפשר לראות את זה שם, אבל איך אומרים, בואו נתחיל עם ה-6 ל-14, ואחרי זה נגזול הלאה. לגבי הנושא של טרנסים, וכל אחד שומע את מה שהוא אוהב במוזיקה, אבל כשאני הקשבתי לקריסטינה מה שהיא אמרה, אז היא אמרה, we need to harness technologies into our curriculum. כל אחד שומע את מה שהוא רוצה, we need to harness technology. וחלק גדול מהטכנולוגי זה איך אנחנו משתמשים בנושא של המחשוב. תנו לי לספר לכם סיפור בכל התלמידים. שבז מוונצואלה קנה 2 מיליון מחשבים כדי לתת אותם לתלמידים. ארגנטינה
2 מיליון, אתם יכולים לצטט אותי, 2 מיליון מחשבים לילדים. קדאפי, 1.2 מיליון, שחטו אותו אחרי שהוא קנה 18,000. לא הצלחנו למכור את הכל. אבל קדאפי הזמין 1.2 מיליון. רבותיי, זה המצב שהעולם. העולם מבין שמצוינות טכנולוגית תוביל למצוינות כלכלית, ומצוינות כלכלית תוביל לחוסנים, שזה או חוסן צבאי, או חוסן חברתי, או כל הדברים, כי בסופו של דבר, חלק גדול מהדברים זה פועל יוצא של תקציב. אם לא יהיה תקציב, לא לביטחון ולא לחינוך וכלום, כל מה שאנחנו עושים לעשות כאן בעצם יהיה מאוד מאוד קשה. כך שאני משוכנע שחברות ההייטק יעשו את זה, ואני עושה לכם צ'אלנג'ינג, לבוא לנסות לדרוש את זה מאיתנו מבקש, ולראות באיזו צורה אפשר לעבוד הלאה. יחד. שיתוף חברות ההייטק במתן מוטיבציה לאזרח בחינוך ומצוינות, ואני לא רוצה להחליף את משרד החינוך. אני חושב שחינוך זה אחריות ממשלתית, זה אחריות של מורים, אחריות של משרד החינוך. אני חושב שאנחנו צריכים לעזור, כי יש לנו הרבה מה לתרום. ואחרון, ואני מקווה, אני אומר את זה לא בתור איש ממערכת החינוך, אלא בן אדם שנמצא בהייטק, ואני מקווה שאף אחד לא יירא בי, אני חושב שצריכים ללמד שפה שלישית, חובה, בבתי הספר, והשפה הזו נקראת תכנות. עכשיו, אמרו לי שעד כיתה י' יש כבר 3 שפות, אז אולי צריכים 4. חבר'ה, אפשר ללמד תכנות בכיף, אפשר לעשות את זה משחקים, זה פאן, לא צריכים לעבוד על מבנה נתונים או כל מיני דברים נוראים, אפשר לעשות דברים שהם פשוט מדהימים, ואני חושב שיחד עם חברות ההייטק, אם אתם תגיעו למסקנה זה רעיון טוב, נוכל לבנות קוריקולום שאני מבטיח לכם, הילדים לא יהיו מוכנים לעזוב את המעבדה, אלא הם יהיו ככה, ודרך אגב, בגיל 16 תראו שהם כותבים אפליקציות לאייפון. אז לסיכום, השקף האחרון שאני רוצה להגיד אותו, תרימו את הכפפה, בסדר. אני אשמח. השקף האחרון שאני רוצה לגמור אותו הוא מאוד פשוט. אני מניח שיש לנו היום תעשייה יפה בארץ. התעשייה הישראלית מאוד מכבדים אותה, הסטארט-אפ הישראלי מאוד מכבדים אותו. כשאתה בא לארצות הברית ואתה רוצה להתקבל לעבודה, שואלים אותו, are you for 8200? זאת אומרת, הם אפילו מכירים את היחידות שלנו, יש לנו שם, יש לנו ברנד מצוין. וזו הסיבה שהמולטינשיונל פותחים כל כך הרבה R&D בארץ. אבל כדי להיות מסוגלים להחזיק את R&D, אנחנו צריכים להמשיך לקבל זרם קבוע של תלמידים מצטיינים, ואני בכוונה דיברתי בחלק של המצוינות, אולי זה האזור שאני עובד איתו יותר, אין לי שום ספק שיש את האתגרים הנוספים, לסגור פערים עם דברים אחרים, אז אני לא מוריד אותם מהפרק, אני פשוט דווקא מדבר על הדברים שאני מכיר אותם, ואני אומר, אם אתם תשכילו לשלוח לנו את אותם סטודנטים, את אותם תלמידים, את אותם ילדים מוכשרים, אנחנו יכול לכתוב סטארט-אפ ניישן פארט 2.